אנחנו מטפלים בפטלה-פמורל סינדרום אקוטי, יש פה כאב ברך. אז אנחנו עושים טיפול אוסטיאופתי לברך. אנחנו בעצם מתייחסים לכל כל השרשרת של הזנה של המפרק, כל הטרופיסיטי, זאת אומרת, וגם כן אנחנו מתייחס לשכנים הביומכניים של הברך. קרסול, ברך, כל החוליות גב תחתון מ-L1 עד L5, כולל סקרום גם כן, עד הסרפת. אז אנחנו נתחיל משחרור של ברך. כרגע זה טיפול ראשון, אז אנחנו פחות מתייחסים ל... קיליז'ן, וכל הדברים האלה. אנחנו יותר רוצים לשחרר את הכאב האקוטי, להרגיע אותו, גם כן להרגיע את מערכת העצבים הסימפתטית, להפעיל את ה-descending pathways מהראש, שמרגיעים את הכאב, זאת אומרת חומרים שמשקים כאב, לשפר את הביומכניקה של המפרק, לשחרר את הנוירו-לימפטיק ומיקרו-וסקולר קומפרומייז, זאת אומרת כל מה שתוקע פה את הנוזלים, ולשפר את השכנים, את התפקוד הביומכני של כל המערכת המוסקולוסקלטלית באזור הברך עד הסרפת, כל המעגל האספקתי. אנחנו נתחיל מזה שנרגיש איך הפטלה זזה. איפה יש התנגדות? למשל כאן אנחנו מרגישים שהיא הולכת לכיוון המדיאלי הרבה יותר טוב מאשר לכיוון הלטרלי. אנחנו הולכים אינדירקט, זאת אומרת אנחנו משפרים את התפקוד הזה, אנחנו הולכים אינדירקט ואנחנו הולכים עם זה. בו זמנית מסתכלים על המטופלת, מאוד חשוב לא לגרום לכאב, זאת אומרת תמיד להיות בקשר עם הפנים של המטופלת, לראות אם יש איזשהו ביטוי של כאב, כי כרגע זה טיפול ראשון, אנחנו רוצים לשחרר את המצב ולא לגרות. אז מספיק לנו להחזיק פה כמה שניות, עד דקה, ועוד פעם אנחנו בודקים את התנועה של הפטלה מלטרל למדיאל. עכשיו זה די שווה מבחינת הקלידות. בואו נבדוק מסופריור לאינפריור, מלמטה למעלה, איך הפטלה זזה. למשל היא יותר טוב זזה לאינפריור, אז אנחנו מגזימים את הליז'ה, אנחנו הולכים עם המגבלה ומחזיקים את זה למטה. משחררים ובודקים שוב פעם. עכשיו אנחנו רוצים לשחרר את כל המתח הפציאלי בפנים, בכל הברך, בפציה מבחוץ, מבפנים, מקדימה. בעצם אנחנו פשוט אוספים את כל המתחים ביחד על ידי דחיסה קלה, דחיסה מאוד קלה. אנחנו לא רוצים לגרום להחמרה של הפטלה-פמורל סינדרום. אנחנו רוצים להרגיש לאן בעצם הפאשיה מושכת, ובמקרה הזה זה לכיוון סופריור ולטרל, אז אנחנו הולכים עם זה קצת ומחזיקים בדרך כלל עד הנקודה השקטה, עד שכל הרקמות נרגעות.
דבר הבא שאנחנו נעשה, אנחנו נבדוק את התנועתיות במיקרו, כן? לא בינתיים, לא תנועתיות הגדולה בין הפמור לטיביה. אז אנחנו קצת נדחוס את המפרק ונרגיש מה הנטייה הטבעית שלו. זאת אומרת, הנטייה הטבעית שלו כרגע זה טיביה הולכת ל-external rotation. אנחנו קצת מגבירים את זה ובו זמנית דוחסים. עכשיו נבדוק את התנועה של גלייזינג. זאת אומרת, נבדוק מה ההתנגדות של טיביה לאינפריור לעומת טיביה לסופריור, לפוסטריור, לאנטריור. למשל פה זה די נכנס, כאן זה מתנגד. אז אנחנו נביא את זה לכיוון הפוסטריור. שאנחנו רוצים לבדוק זה השרשרות הפסיאליות מבפנים ומבחוץ ולהרגיש איפה יש נקודות הכי, אם זה כואב פה. אני לוחץ על 4 נקודות, 1, 2, 3 ו-4. כן, פה זה יותר רגיש וגם ב-2. אוקיי, אז אנחנו נרצה לקצר פציה גם כן מבפנים. אז אנחנו מביאים את הרגל לפלקשן בברך, לאדקשן ולאינברז'ן וקצת דוחסים מהברך עד לכף רגל, דוחסים פנימה. אנחנו בעצם מקצרים את כל השרשרת המיופציאלית של האדוקטורים. ולשחרר. ובגלל שגם כן מבחוץ זה היה די רגיש, אז אנחנו ניקח את זה גם כן החוצה. זאת אומרת, נשאר פה בפלקשן, ניקח את זה ל... internal rotation בירך ובעצם אנחנו ניקח את זה ל-eversion למטה ונדחוס פנימה. הסימני ריליס פה זה דופק יותר מוגבר, התחממות של הרקמות, רגיעה ומשחרר. שוב פעם כדאי לבדוק איך הפטלה זזה, עכשיו זה הרבה יותר קל. עוד עושים אינטגרציה מסוימת, בו זמנית אנחנו רוצים להרגיש את המתחים ברגל. עכשיו מטפלים ברקטוס פמוריס וקוואדריספס פמוריס, זאת אומרת כל ה...
soft tissue. Crossfiber. Ve lintoh. Atarektus femoris mia origin reinsertion shot. Este marat. Mia berach. Adli asis. אנחנו זוכרים שהריקטוס פימורס וקוודריצפס פימורס בעצם הם אלה שהמנוף של השריר הוא הכי הרבה דוחס, הכי הרבה דוחס את הפטלה פנימה, שזה עם עומס מכני ועם גורמים מטאבוליים מסוימים גורם עם הזמן לשחיקת סחוס ולכאבים במפרק. בשרירי האדוקטורים לוקחים את זה קרוס פנדה שקרבי ופה אנחנו עוברים להמסטרינגס מאחורה. שוב פעם, כל זה בהתאם למה שהמטפל מרגיש. אם הוא מרגיש שאין צורך בלהתעכב על השרירים מסוימים, הוא פשוט בודק ועובר הלאה. Tibial band. עם האסיס להעביר את הוקטור של הכוח פנימה. מגיעים עד לטנסור פאשר לאפה. פה מרגישים יותר מתח, אז אפשר פה קצת יותר להיכנס עם המרפק לעשות inhibition לשריר הזה. עכשיו אנחנו רוצים לעשות מתיחה לכל השרירים שמגיעים מירך עד הברך. אז למשל ניקח את האדוקטורים ופשוט קצת לפתור. אנחנו רוצים לשחרר את זה דרך הפעלה של החיישן וולג'י טנדון. מתיחה עדינה, סטטית בגבול שהמטופל שהמפרק נפתח, זאת אומרת לא לגרום לכאב, יכול להיות כאב קל של המתיחה, לא יותר מזה.
לפחות 15 שניות. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לשפר את הגמישות, זה יהיה 60 שניות. אם אנחנו רוצים לשמור על המצב הקיים, זה מ-15 עד 30 שניות בדרך כלל, כמו בכל נתיחה. ומפה אפשר לגלוש לנתיחה של ארבע ראשי ורקטוס קומוריס, פשוט לרדת ולהביא את העקב לכיוון הישבן. עם היד אפשר גם כן להרגיש מה מידת המתח, מה מידת הנתיחה בשריר. ואז אנחנו עוברים ל-Hamstrings. V נכנס מעל הפטלה, יד הזאת תופסת, ואז פשוט על ידי כיפוף צידי של הגוף אפשר למתוח את זה. אנחנו לא רוצים לעשות פה straight leg raising test, לא רוצים למתוח את העצבים, ולכן אני לא מותח את ה... קרסול. אבל בכל מקרה נמתחת פה כל השרשרת הפוסטריורית של המאיה פאשה. אפשר לשחק עם זה, אפשר לקחת את זה קצת יותר, קצת פחות, הכל עם הגוף של המטפל. ומפה אנחנו בתנועה אחת אנחנו גם כן מותחים את הפיריפורמיס, גם כן טנסור פאשיה לטה וגם איליוטיביאל טראקט. כאן אפשר עכשיו להתחיל לשפר את הביומכניקה של הברך על ידי מוביליזציות. אז אנחנו נבקש מהמטופלת להתקרב קצת לפה. מספיק. כמה שיותר להיות רפויה, משהו קורה לו. אז אנחנו בודקים flexion extension, שזה התנועות העיקריות בברך. זז מהגוף ומהידיים, ועכשיו אנחנו מוסיפים לחץ לכיוון הפוסטריורי, כי הפלקשן בברך בא יחד עם פוסטריור גלייד של טיביה על הפמור. אז אנחנו משפרים את התנועות האקססוריות
flexion ו-posterior glide. עכשיו קצת יותר לתת דגש למטה. עכשיו, הפלקשן בברך הוא גם כן בא גם עם posterior glide וגם עם internal rotation. אז אנחנו משפרים גם כן posterior glide, flexion ו-internal rotation. ועכשיו אנחנו רוצים לעודד את ה-extension, ישור. ישור בא עם anterior glide, ולכן היד מפה דוחפת ל-anterior, ל-extension, להישען קצת אחורנית עם הגוף. עכשיו, extension מלא. extension מלא בא עם external rotation בטיבי. אז אפשר לעודד פה external rotation ובו זמנית לקחת את הברך ל-extension. אפשר להרגיש, למשל פה, במצב הניטרלי, יש לי בערך יותר נטייה ל-external rotation, אז אפשר לעודד בצורה ישרה את ה-internal rotation. לשפר את התפקוד של המיניסקוסים. circumduction עם extension. של וריאציה של bumps test מאורתופדיה, אבל המטרה היא לא לגרות את הכאב או התקיעות, לא לגרום לבדיקה של loose body בתוך המפרק, אלא פשוט קצת בעדינות לשפר את התפקוד של המיניסקוסים. מיניסקוסה מדיאלי נפתח על ידי אדאקשן external rotation בטיביה ובישור אנחנו באים ל-internal rotation בטיביה, זאת אומרת סוגרים, נפתח ונסגר, ומיניסקוסה לטרלי הפוך, אדאקשן internal rotation בישור בברך. עכשיו אנחנו רוצים לבדוק מה קורה בקונסול ובירך גם כן. ראש בוקשה ישר, ראש ישר, לא, ראש. אז אנחנו מעודדים את התנועה ובודקים איך התנועה עוברת דרך
רגל, דרך הברך, דרך הירך, דרך הסקרואיליאק ג'וינט, דרך החוליות הלומבריות. בעצם עד לכיוון הכתף אפשר להרגיש איפה התנועה נתקעת, גם כן בדחיסה וגם כן במתיחה. איפה אין תנועה? עכשיו אנחנו כבר פחות נתמקד בכל מפרק באופן ספציפי, אבל יותר נעבוד באופן כללי. קרסול, כן? אנחנו נבדוק flexion, extension, עבודה עם הגוף. למשל פה יש לנו מגבלה, שחרר, פויה. פה יש לנו קצת קרסול, לא כל כך רוצה להתיישר, אז אנחנו נלך הפוך על הפוך. ניקח את המפרק לפלקשן, נבדוק מה קורה עם איברז'ן ואינברז'ן. איברז'ן מאוד מוגבל, אינברז'ן בא בקלות. אז אנחנו ניקח את המפרק לאיברז'ן ופלנטר פלקשן ונדחוס אותו פנימה ונמתין מ-10 עד 60 שניות עד שכל הרצועות משתחררות, עד שהחיישן muscle spindle מרפא את השרירים. עכשיו מפה אפשר לגלוש ל-steel technique, הטכניקה שמייסד אוסטיאופתיה טיפל לפני 100, כמעט 120 שנה. אז אנחנו פשוט על לא לצאת מהקומפרשן, אנחנו לוקחים את המפרק לדורסיפלקשן ולאיברז'ן, ובסוף עושים טאג קטן לכיוון מגבלה. אפשר להרגיש מה קורה עם הנביקולה, טלו-קלקניאל ג'וינט, טיביו-טלר ג'וינט. Metatarsals, pharynges. פה אנחנו גולשים לירך, אנחנו בודקים גם מה המנח של האססים, כן, אפשר קצת לשחק עם זה ולהרגיש האם יש נטילה ל-anteriorization או posteriorization של האיליום. למשל כאן האיליום היא יותר באה ל-anterior ומתנגדת ל-posteriorization. אפשר להשוות את זה גם כן מפה. לרוב זה תהיה נטייה הטבעית של האנשים שהאיליום הימני בא לאנטריור והאיליום השמאלי בא לפוסטריור. זה קורה בעיקר בגלל הכבד שהוא מפעיל פה בעצם, הוא נותן יותר משקל שמועבר אחר כך על ידי המעיים ואיברי האגן ולוקח את האיליום לאנטריור. ומצד שני הסיגמוד קולון מאחורה הוא בא לכיוון הפוסטריורי והוא לוקח את האלה לפוסטריור. אז המגבלות תהיה, זה פשוט הגזמה של הנטייה הטבעית הזאת או לא, תלוי במה שמוצאים. אז אנחנו רוצים לבדוק מה קורה עם התנועתיות של המפרק הירך על ידי סירקמדקשן.
בודקים, ואם אנחנו משחררים איזשהו חוסר בקצביות, changing of rhythmicity, ומחפשים גם כן נקודות ההתנגדות, points of resistance. אפשר לבדוק את זה עם compression, או עם traction. גם כאן ל-internal rotation, ל-external rotation. כמובן בכל מהליז'נים האלה אפשר לטפל בצורה ספציפית. אני כרגע רוצה לשחרר את ה-Y-ligament, את ה-ischio-femoral ligament, את ה-pubo-femoral ligament, iliofemoral ligament על ידי ligamentous articulus strain technique. אני לוקח מפרק הירך קצת לפלקשן, אדאקשן, מגיע לגרייטר טרוחנטו, ומפה מפעיל את הלחץ עדין, פשוט מקרב את הפמור לאיליה, יותר מכניס אותו לתוך האצטבולום. אפשר להוסיף כאן את הקומפרשן מהפמור עצמו. בדרך כלל מספיק טכניקה הזאת, מ-10 עד 60 שניות, מספיק בשביל שחרור מאוד משמעותי של כל הרקמות הרכות, כי סך הכל השרירים הם משרתים של המפרק, ואם יש איזשהו מתח ברצועות אז השרירים יגיבו את זה לשינוי הזה במתח כזה או אחר. אז אנחנו עושים הפוך על הפוך, אנחנו מורידים את המתח מהרצועות בשביל שה